להשכבה. בכבוד, בכבוד, יגיד לנו. חזק וברוך וישר כוח. נמצאים אנחנו יום אחרי פורים. איסור חג של פורים. זה לא איסור חג, למה שאתמול זה היה איסור חג של פורים. אנחנו בי"ט זין באדר. אבל יש לנו כמה ספיחים מהלכות שכתב אותם מרן בהלכות המגילה. כותב מרן, יש אומרים שפרשת זכור, פרשת פרה אדומה, חייבים לקרותם מדאורייתא. לפיכך בין היישובים שאין להם עניין צריכים לבוא למקום הללו כדי לשמוע פרשיות שהם מדאורייתא. אגב, אם אי אפשר להם לבוא, יזהרו לקרותם מנגינתם ובטעמם. מרן כותב, בשתי מקומות מרן כתב בשולחן ערוך, שפרשת זכור, פרשת פרה, זה דאורייתא. פרשת זכור, כבר אנחנו יודעים, כתוב מפורש בתורה, זכור את אשר עשה לך עמלק, מתחת השמיים לא תשכח, אומרת הגמרא, כשהוא אומר, לא תשכח אחרי שכחת הלב, אמור, מה אני מקיים? זכור, זכור בפה. מכאן שצריך לזכור את זה בפה, וכל דבר שבקדושה, כל דבר שבתורה, התורה שבעל פה, אסור לקרוא את זה בעל פה, לכן חייבים לקרוא את זה מתוך ספר תורה. זה ברור לנו שקריאת פרשת זכור היא דאורייתא, כמעט ואין מי שחולק. אבל פרשת פרה אדומה, וכאן כתוב בתורה וכאן יש רמז בתורה שצריך לקרוא פרשת פרה דאורייתא. לא כתוב בכלל, גם בגמרא, איפה הגמרא הזכירה אפילו ברמז, שמצווה לקרוא פרשת פרה דאורייתא, מה שהביא מרן. מרן בבית יוסף הביא את זה ואמר שכן כתבו התוספות. והם אומרים, אין תוספות כזה אצלנו. תפתח, הגמרא מסכת ברכות מביאה, עם המעשה של רבי אליעזר, שנכנס לבית המדרש, בית הכנסת, ולא היה שם מניין, הלך ושחרר את עבדו. אומרים תוספות, למה? מצווה רבה, שיהיה לו במניין. אומרים תוספות, אל תחשוב שזה היה בפידוק בפרשת זכור, שזה לא ראיתה. אלא אפילו אם זה היה דרבנן, אם כל זה מותר לשחרר לצורך מצווה, אפילו מצווה דרבנן. תוספות שם כתבו פרשת זכור. מאיפה נהיה לך פרשת פרה אדומה? מרן בבית יוסף כותב, כן כתבו התוספות. איפה יש לך התוספות? לכן באה הגרא, הגאון מווילנה ואומר, כל מה שכתב מרן בבית יוסף, נוסחה משובשת נזדמנה לו. האמת היא, זה תמוע להגיד את הדבר הזה. גם אם נאמר שבא לך נוסחה משובשת, אבל מרן היה צריך להקשות. איפה, מאיפה יוצא להם לתוספות? איפה זה כתוב? למה הוא לא מעיר שום דבר? מרן מביא את זה בפשטות, פרשת פרה ופרשת זכור, דאורייתא. כאן הוא כותב את זה, גם בסימן קמ"ו, כותב מרן מפורש, שפרשת זכור, פרשת פרה אדומה, דאורייתא. ואז כולם באים ואומרים, איך זה יכול להיות דבר כזה? באמת, תמיהה גדולה. מאיפה בא לך פרשת זכור, דאורייתא? ויש חלק שרצו לעשות שינויים. ואומרים, לא, זה טעות בדברי התוספות שהביא למרן. במרן היה כתוב, הוא פה א'. מה זה פה א'? אומר מרן, תרגם את זה, הוא פרשת, הוא פרה אדומה. לכן יצא לו פה א', פרה אדומה. אומר, ולא נכון, לא זה הכוונה. פרשת זכור, פעם אחת, דאורייתא. פה א' זה לא פרה אדומה, אלא פעם אחת. זה דבר תמוע מאוד, מה, ככה יגיעו ראשי תיבות, תפרסו, יעשו כך. ודבר שני, נכון, בתוספות שלפנינו לא כתוב, פרשת פרה אדומה. לא כתוב, כתוב רק פרשת זכור. אבל יש עוד תוספותים. יש תוספות שנקרא תוספות צ'אנס. זה חיבר אותו חכם אחר. יש תוספות רבי יהודה החסיד. שם כתוב מפורש פרשת זכור, פרשת פרה אדומה, דאורייתא. תוספות צ'אנס. פרשת זכור, פרשת פרה אדומה, דאורייתא. הרשב"א כותב פרשת פרה אדומה, דאורייתא. ועוד כמה ראשונים כולם כותבים פרשת פרה אדומה, דאורייתא. אז שם תגיד לכולם, היה להם פ"א, וכולם טעו וכתבו פעם אחת, במקום פעם אחת, פרה אדומה. זה תמוה מאוד. ולמה התוספות יכתבו פעם אחת? מה אכפת לי פעם אחת, פעמיים? פעם אחת דאורייתא. מה היה ואמינא, שכל רגע זה דאורייתא? ועם קריאת התורה? זה תמוה. אלא מה? חייבים לומר שבאמת כך הוא דעת הראשונים. נכון שמרן היה צריך לפרש יותר ולהקשות קושה מאיפה יצא להם, אבל מרן כדרכו בקודש, כשיש לך ראשונים שכך כותבים, מרן לא נכנס להסביר תמיד מאיפה המקור.
תוספות כתבו את זה, גם הגרסה שלפניו היה, גם תוספות צ'אנס, גם תוספות רבי, תוספות רבי יהודה החסיד, גם הרשב"א, גם הרבה מן הראשונים, כולם כותבים פרשת פרה אדומה דאורייתא. אז אני אגיד שכולם טועים וכולם נמחק אותם וכולם אין להם משום יסוד. לכן מרן שיר את זה כמות שהוא וכתב גם בשולחן ערוך. לכן מרן כתב יש אומרים. למה מרן כתב יש אומרים? מפני שהרמב״ם והריף והראש, גם הראש כתב פרה באמת פרה. יש משמעות דברי הראש, תוספות הראש גם כתב שזה פרשת פרה אדומה דאורייתא. אבל מרן בפסקיו של הראש לא כתוב פרה אדומה. לכן מרן לא כתב את זה בשם סתם. לכן כתב יש מי שאומר, יש אומרים. למה? כלל יש בידינו, כשמרן כתב וראה שיש כמה ראשונים שכותבים, זה לא הריף הראש והרמב״ם, אבל הרבה ראשונים כותבים כן, מרן מצא מקום לחלוק עליהם. נכון ששאר ראשונים לא הביאו את זה, זה לא אומר, השתיקה זה לא הווה כאילו באים לחלוק, ולכן מרן הביא את זה בשם יש אומרים. אבל באמת את מרן בצורה מוחלטת, שפרשת פרה היא דאורייתא. יש שרצו כמה חדים, עשו את זה בדרך דרשות. ברוך אתה אדוני, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה ההבדל בין זה לפרשת החודש? למה שפרשת החודש לא תהיה בדברו? לא הבנתי. פרשת החודש. נו. זה גם דאורייתא. זה גם עושים ספר, זה גם זה דאורייתא. למה לא יהיה? מה, כל פעם שאתה מוציא ספר תורה זה דאורייתא? ולמה, מה זה פרשת הפרה, איפה כתוב שצריך להיות? זה קושיה. אבל אל תעשה לי קושיות ממקום אחר. השאלה היא לא כך. השאלה היא מאיפה יצא להם שפרשת זכור, אמרתי, זה מה שהקדמתי. אבל פרשת פרה מאיפה יצא להם, נכון? זה הקושיה. אבל להגיד לי מה ההבדל בין זה לזה, זה דאורייתא וזה דרבנן. זה לא שאלה נכונה לשאול. נכון, אז זה השאלה. זה מה שאנחנו עכשיו באים לקצת לעמוד על זה. יש רצו לתרץ את זה בצורה דרשה. מה הדרשה? ידוע שהקדוש ברוך הוא אמר, ויקחו אליך פרה אדומה, תמימה, אשר לא עליה עול. ראשי שם במקום כותב, למה ויקחו אליך פרה אדומה? פרה אדומה, בשביל מה יקחו פרה אדומה? אומר, כתוב שעשו בני ישראל את העגל, פרשת כי תישא, בעוד שבוע, לא השבוע הזה, שבוע אחרי זה. כתוב שם, אחרי שמשה רבנו עלה להר סיני, באו והראו, והיא כבושש משה לרדת מן ההר, ובאו אליו ואמרו אל אהרון, קום עשה לנו אלוקים, אשר ילך לפנינו, כי זה משה האיש אשר הוצאנו מהם מצרים, לא ידענו מה היה לו. ואמר להם כך, והביאו לזהב וכדומה, ויצא העגל הזה, ויצא העגל הזה. ואז עשו את העגל, והשתחוו לעגל, אלה אלוהיך ישראל חס ושלום. ואז הקדוש ברוך הוא אמר, זכור, משה רבנו אומר לעם ישראל, זכור אל תשכח את אשר הקצבת את השם אלוהיך בחורב. איפה זכור אל תשכח? בא ואומר זכור אל תשכח. מכאן למדנו, כמו שראינו פרשת זכור של עמלק, זכור ומתחת השמיים לא תשכח. לכן גם כאן כתוב זכור אל תשכח. כשהוא אומר אל תשכח שכחת הלב אמור. המן מקיים זכור בפה מכאן, שיש חיוב לקרוא פרשת העגל. זה אומר את התורה המפורש, זכור אל תשכח. כמו פרשת זכור. של מעשה המלאק, כמעט אותם המילים. לכן הוא עדין גם כאן, ולא צריכים לקרוא פרשת העגל. אבל, מכמה שזה גנותם של ישראל, דיינו שאנחנו קוראים את זה פרשת כתיסה, ומתביישים וקוראים את זה בלחש, והשם מרחם, עד היום אנחנו סובלים מזה. אז גם להגיד לך, תקרוא פרשת העגל, זה קשה. לכן, היות שראשים, מביא בשם רבי משה הדרשן, רבי משה הדרשן זה היה אחד מגדולי הראשונים, זה לא היה תנה ולא היה מורה, אבל זה היה אחרי חתימת התלמוד. אבל היה אחד שעקב שתי דורות אני חושב לפני ראשי, והוא כתב פירושים על התורה. והוא כותב שם כך, הוא היה דרשן גדול, ויודע ללמוד גם כן לעשות פלפולים. אומר כך, למה הקדוש ברוך הוא אמר לאבי, ויקחו אליך פרה אדומה? צריך פרה אדומה, והיא מתארת את הטמאים. מה עשה? למה פרה אדומה? אלא, היות שעם ישראל עשו את העגל. והעגל דומה לעבודה זרה, ועבודה זרה דומה למת, מתמה. לכן באה התורה ואומרת, אומר למשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ויקחו לך פרה אדומה, תיקח פרה אדומה, ופרה אדומה על ידי שיחפר עליי, יחפר, ומה הוא מחפר? מחפר במקום העגל. כמו משל, למה הדבר דומה? לשפחה, שפחה עובדת בבית המלך. היא העבודה שלה לנקות, לקרצף את הרצפות ואת כל הארמון של המלך. אבל היא
לא על הבייביסיטר לשים את התינוק שלה, ויש הילד קטן, בן שנה, שנתיים, הביאה אותו איתה. הילד הזה, במחילה מכבודו, לא יכל להתאפק, לכלך את כל הארמון. לא היה טיטולים, לא היה זה, לא היה לה כסף, לכלך את כל הארמון. הארמון הזה מתונף, נכנס המלך, הזדעזע. בארמון של מלך, ככה מלוכלך, ומי עשה את זה? אמרו, לא התינוק. אבל של מי זה התינוק? האמא שלו. אומרת, תבוא האם, תקנח צועת בינה, היא תבוא ותנקה את מה שהבן שלה לכלך. זאת אומרת, שאם הבן לכלך, האמא צריכה לבוא ולתקן. אומר, העגל, עשינו העגל. העגל זה בן של הפרה. לכן, תבוא הפרה, תקנח צועת בינה, היא תלך, והפרה הזה על ידי שישרפו את הפרה. ועל ידי שקחו את הפרה, היא תהיה כפרה במקום חטא העגל. שזה חטא העגל, זה דומה לעבודה זרה. שהגמרא אומרת שעבודה זרה מתמה כמו נידה, כמו מת. לכן גם כפרה על המת, על ידי שמזים עליו מאפר פרה, זה מכפר זה על זה. ולכן מעיקר הדין היינו צריכים לקרוא איזה פרשה, פרשת העגל. רק במקום זה אנחנו קוראים פרשת פרה, בשביל תבוא פרה תקנח צועת בינה. זה המקור של פרשת הפרה שהיא דאורייתא. כך מסבירו, כך הסבירו את זה המלבים בספרו ארצות החיים, וכך כמה אחרונים ככה הולכים באותה שיטה ואומרים, הנה זה היסוד. אבל הדבר הזה, הקושיה יותר חזקה מהתירוץ, והתירוץ עצמו מאוד תמוע. דבר ראשון, לא דרשינן טעמה לקרא. זה שאמר רבי משה הדרשן, עשה דרשה, זה לא אומר שעל פי הדרשה תלך ותגיד הלכה. ועוד, אם התורה אומרת לך לקרוא פרשת העגל, איך אתה תצא אלי חובה בזה שתקרא דבר אחר? אדם יגיד, כל התפילה אנחנו מניחים אותו, והיה לאותה לדך על תוטפות בין עיניך, אז אני, בכלל לזכות במצוות השם, אני מכל משים תפילין, ישים 10 הדיברות ביד. יותר טוב, יש לך את כל 10 הדיברות. איזה מין דבר זה? מה, אתה עכשיו מציא תורה חדשה? הדברים בטלים, הפוך, אסור לקרוא את 10 הדיברות, שלא יבוא ויגידו שרק אלה המצוות, אז איך זה פתאום אתה עושה לנו דרשות? בלי דרשות. הדרשות, אתה פוסק על פי הדרשות, אתה פוסק הלכות? זה דבר מאוד תמוע להגיד את הדבר הזה. לכן, תשאיר את הדבר הזה בצורת קושיה, אין לנו תירוץ מפורסם מדוע קוראים פרשת פרה דאורייתא. אבל, כיוון שהדבר יצא מפי המלך, והדבר יצא מפי מרן שולחן ערוך, חייבים אנחנו לקיים את דבריו בלי לערער עליו כי הוא זה. ולכן, כשקוראים השבת, בעזרת השם, רוצים שני ספרי תורה. ספר תורה ראשון קוראים פרשת השבוע, פרשת כי תישא. פרשת, בספר שני קוראים פרשת פרה אדומה. פרשת פרה אדומה, אדם יגיד, אבל אני אומר לך, אני אוכל דאורייתא. איך שפוסקים הרי חולקים על זה, אומרים שזה לא דאורייתא. אנחנו בדרך כלל, שעולים לספר תורה או קוראים פרשת פרה, אומרים, אנחנו מכוונים לצאת ידי חובת פרשת פרה אדומה דאורייתא לדעת מרן. כשאני אומר בפורש, שאני עושה לדעת מרן, מרן כתב במפורש. אז אני לא עובר לא על בל תוסיף, ולא על בל תגרע, ולא כלום. תגיד לו איך אתה עושה מצווה דאורייתא בש"ס דרבנן. אומר מרן, הרמב״ם כותב, שאם אדם לקח מצווה דרבנן, ואומר שזה דאורייתא, עובר עליו על איסור דאורייתא של בל תוסיף. אי אפשר להפוך את מצוות דרבנן, להפוך אותם דאורייתא. נכון שהגמרא במסכת שבת אומרת, שעל דלקת נרות חנוכה מברכים אשר קדישנו מצוותיו וציוונו. ואומרת הגמרא, כאן ציוונו, זה לא דאורייתא, הרי בסך הכל זה בגלל, זה המצווה האחרונה שרבותינו תקנו מימות עולם על התורה. אין לנו עוד מצוות שתקנו אחרי נס חנוכה. ונס חנוכה היה בזמן בית שני, אז איך זה נהיה דאורייתא אשר קדישנו? אומרת הגמרא, והיכן ציוונו, או מ... כל אשר הראוך, או שאל אביך ויגדך, זאת אומרת שהתורה ציוותה אותנו לשמוע בכל חכמים. לכן גם כאן, אפילו אם היית אומר אשר קדישנו מצוותיו וציוונו, אם כל זה, זה לא היה בכלל לבטלה. ועוד שחכמים תקנו, לכן מכל מתפלפל, מכל לעשות קושות, אנחנו לא צריכים לבוא ולדחות את כל השיטת מרן ולהגיד הכל טעות וסער טעות. ממרן לא יצא טעות. גם אם לא יודע מה הוא התכוון לכך, מרן הביא את זה בשולחן ערוך, אנחנו מחויבים למה שהוא כתב, ולכן צריך לכוון לצאת ידי חובה, קריאת פרשת פרה, ולומר, היות שאתה מסתפק, תגיד, הרי אני בא לקיים מצוות עשה, לקרוא פרשת פרה אדומה, ליבת דמרן שכתב שהיא דאורייתא. כשאתה אומר דעתך על דעת פלוני, אני לא אומר את דעתי, אני אומר על דעת פלוני. בשביל זה אנחנו מקיימים מצוות, אנחנו אומרים, בשם כל ישראל,
כפי שקיבלו לפי כוונת רבותינו. אני מכוון לפי כוונת רבותינו, פי כפיהם ולשוני כלשונם. מרן כותב בחושם נשפט, שני עדים יש כאן. עד אחד בא ומעיד, והשני אומר, אני אומר בדיוק כמוהו, זה כאילו הוא העיד עדות גמורה. הוא אומר, כמוהו, אתה עדות, כי אתה גם כן יעדת. מלא אותו דבר גם כאן. כשאתה בא ומסכים ואתה אומר כדעת רבותינו, אם אלא אתה, מה נפקה מינה? תגיד, אני בא דהם מרן רבי יוסף קאו, שכתב את זה מפורש. גם הרמה שלא חלק על מרן, אשר שגם הוא סובר שזה דאורייתא. שאם היה באמת סובר שזה רבנן, הרמה כותב, לא, מה פתאום דאורייתא? אין דבר כזה. תמיד, בדרך כלל, שיש לו התנגשות עם מרן, ויש לו הערות על מרן, הוא כותב, הוא לא מתבייש לכתוב את הדברים האלה. וכותב, הדברה בעדותיך הנגד מלכים ולא יבוש. מה פתאום כאן שתק, גם בסימן, בסימן קוף מ"ו, וגם כאן בסימן תפרצ"ה, מרן, הרמה לא חולק, זה השמה שגם הוא סובר, זה אורייתא. ולכן צריך לכוון לתת לחובת מצוות עשה דאורייתא לקראת פרשת פרה. שאלה כאן שאלה. האם גם נשים חייבות בקריאת התורה או לא? קריאת פרשת פרה? המרן החידה בספרו כיסר רחמים כותב שיש מי שאומר שכל קריאת התורה צריך, נשים צריכות לבוא ולשמוע קריאת התורה. זה תקנת משה רבנו, שהיא כמו תקנת התורה, ולכן גם נשים חייבות לשמוע כל שבת בשבת לשמוע קריאת התורה. אבל הוא בעצמו מביא דעות כאלה, ואחרי זה דוחה, אומר לא שמענו ולא ראינו שנשים חייבות, ולא ראינו שנשים באות לבית הכנסת לשמוע קריאת התורה, לא ראינו. והפוך, ראינו שנשים לא באות, באות רק פרשת זכור, זה דאורייתא לבד אמן דאמר. אבל שאר, אבל בכל הפרשיות לא שמענו ולא ראינו שנשים באות לבית הכנסת. על כוכך, זה אומר לתלמוד תורה. כל מה שהטעם שתיקן משה רבנו, שהוא קוראים בתורה, זה משום שהיו עוסקים בתורה. זה כמו לימוד תורה, תלמוד תורה, נשים פתורה בתלמוד תורה. לכן לא שאר לחייב את הנשים. אבל כאן זה דאורייתא. דאורייתא, כמו שראינו פרשת זכור, הבאנו שם מחלוקת. האם פרשת זכור דאורייתא, האם נשים חייבות או לא? מה שהביא, האם נאמר שמכיוון שנשים לבנות מלחמה, לכן הן פטורות, אז עדיין לא יכולות, לא חייבות. אבל אם נאמר כאן, כאן לכאורה, מה ההבדל? פרשת פרה אדומה, וכי נשים לא צריכות להיטהר? וכי נשים, אם אישה שנטמאה, לא צריך לעזות עליה מפרה? אבל לא יכולים לומר שכל הסיבה היא. משום חטא העגל, חטא העגל נשים לא היו. מי היה בנס חטא העגל? ואישה בכל אלה לא מצאתי, בכל אלה אלוהיך ישראל לא מצאתי נשים. כך כותב הטור בשם אחיו, וכותב שם כך, הוא אומר, למה נשים לא עושות מלאכה בראש חודש? גברים מותרים לעשות מלאכה בראש חודש, ואילו נשים לא עושות מלאכה בראש חודש. למה? אז הוא מביא, אומר שכתב בשם אחיו, רבנו יחיאל, שאומר כך, לפני ששחטו ישראל בחטא העגל, רצה הקדוש ברוך הוא לעשות לעם ישראל 12 רגלים ועוד 3 רגלים. דנו 12 ימים טובים. כל ראש חודש, שיהיה יום טוב. עשו בעשיית מלאכה, כמו יום טוב גמור. דנו 12 חגים, כל ראש חודש, חג בפני עצמו. למה? סוף זה כמו תחילת שנה, ראש חודש. חודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון לכם לחודשי השנה. לכן כל ראש חודש שיקבל שזה יום טוב. חוץ משלוש רגלים שהיה צריך לעלות לרגל, חוץ מזה 12 חודשים שיהיה יום טוב. אבל אחרי שחטאו מעץ העגל, שמחטא העגל, לקח מהם, ביטל מהם. לכן אנחנו אומרים, זיכרון לכל תולדותם, בכפרה לכל תולדותם. דיינו, ראש חודש, זה כפרה. שעיר ראש חודש, שעיר עזים חד לחטאת, זה כפרה על מה? לכל תולדותם ממה שעשו את העגל. ולכן, במקום שיהיה להם יום טוב, נהיה להם בדיוק להפך. הכל זה טוב ויפה לגבי גברים. הם חטאו בחטא העגל. אבל לא כאן אנשים, הם לא חטאו בחטא העגל. להפך, הם לא אמרו, רק בגברים. אלא אלייך ישראל, מי אמר את זה? אנשים, הגברים. אנשים להפך, זרקו את הגברים. באו גברים ואמרו, תביאו לנו תכשיטים וכדומה. אמרו להם, מה, השתגעתם? רק לפני כמה זמן קיבלנו את התורה. עכשיו אתם עוברים, הולכים לעבוד עבודה זרה? וזרקו אותם, אף אחד לא היה שם, צחקו עליהם. אבל אלה היו יותר תמימים, יותר פתאים, הלכו לעבוד עבודה זרה. ולכן ניטל מהגברים, ולכן אומר, זה הסיבה שנשים לא רגילות לעשות מלאכה, לא טוב שעשו מלאכה בראש חודש. מדוע? אתם, עד רבה, זה לטובתכם. יש נשים
שעוד, הרב, אבל אני עייף, אני צריכה לעבוד ואני רוצה לעבוד בראש חודש. אתה טיפשה. כל הסיבה שהנשים לעובדות בראש חודש, זה בשביל להוכיח שהם יותר טובים מהגברים. אז כאן נותנים לכם כאן מעלה גדולה, שלא תעשו מלאכה, פתאום אתם דווקא רוצות לעשות מלאכה. תעשו את זה לפני, תעשו אחרי, זה כמו יום טוב. בשבילכם זה יום טוב. אז למה אתם צריכות לומר את זה? למה אתם צריכות בכלל? מסבל הזו חשבתי גם לומר שאנשים יהיו פטורות מלומר מוסף בראש חודש. למה? שם דבר על הרק חטא הגן, זכרון לכל תודותם, וזה וסליח חטאת לכפר עליכם. זה שייך לגברים, לנשים הם לא היו בחטא הגן. אבל שמה הם צריכים לקרוא להגיד את זה, שזה זכרון לחטאת וכדומה. נכון, נשים לא חייבות בכלל במוסף. יש אומרים שאם היא אמרה, אז יש לה מי לסמוך. אבל כאן אפשר לפתור אותה בכלל. איך שלא יהיה, איך שלא יהיה, חטא העגל, היה צריך להזכיר אותו. היינו צריכים להזכיר את העגל, לומר שאתה במקום זה תיקח לך מדרשות ותגיד שזה פרה אדומה וכדומה, זה בא במקום. ולכן, כיוון שנשים לא היו בחטא העגל, לכן לך הורה, נשים פטורות מלשמוע לקראת פרשת פרה. אבל לא יכולים לומר שיש סיבות אחרות לקראת פרשת פרה. ואנחנו לא יודעים מה. יכול להיות שגם נשים יהיו חייבות. וגם יש רצו לומר שמכיוון זה טהרתם של ישראל, ויש בזה עניין גדול להזכיר, עניין של טהרה, ולהזכיר את זה, לקרוא את זה. לכן יש צד לומר שגם נשים יהיו חייבות בקראת פרשת פרה, ורצוי וכדאי, מכיוון שמרן לא חילק, רצוי וכדאי שגם נשים תבואנה בבית הכנסת כמו פרשת זכור, גם כן בפרשת פרה אדומה, לקרוא בספר תורה המהודר, וגם לכוון לצאת דחובת דאורייתא, וגם נשים תבואנה לבית הכנסת לשמוע קריאת פרשת פרה, למרות שלא שמענו מדורות שעברו, אבל היום אכשור דרי, היום יש הרבה נשים חכמות ויודעות, לכן כדאי שתבואנה לבית הכנסת, מה תפסיד בזה פעם בשנה לבוא, או פעמיים בשנה לבוא לבית הכנסת, לקרוא, וכדאי, כמו שקראנו בפרשת, לפני השבת הזו, פרשת זכור, מי של אישה שלא הספיקה, אז קוראים לה אחר כך בפני עצמה, קוראים לכל האנשים, אוספים אותם בבית הכנסת בצהריים וכדומה, וקוראים להם פרשת פרה. גם כאן כדאי שיקרו להם פרשת פרה, שהיא טהרתם של ישראל, וגם להזכיר שצריך אדם לטהר את עצמו ברגל. יש בזה עוד כמה טעמים שאפשר צדדים לומר, שגם קריאת פרשת פרה יש בה חשיבות ביותר. ואותו דבר גם לקרוא בספר תורה חשוב, ספר תורה מהודר, ספר תורה שאין בו טעויות, ספר תורה שגם עד שידינו מגעת שהגיעו אותו הרבה פעמים, כדי שיהיה לצאת איזו חובה דעת מרן, כפי שכותב מרן בשולחן ערוך, שקריאת פרשת פרה היא דאורייתא. ציבור שלא קראו פרשת פרה. כגון, שלא היה ספר תורה או כל סיבה שלא תהיה. או אלה שנמצאים, לפעמים עדיין יש אנשים, שלא לא באים לבית הכנסת, מתפללים בחצרות וכדומה, ויחנו בחצרות, והם אין להם ספר תורה, הרבה שנים, כבר הרבה זמן לא קוראים, פרשה, לא קוראים בספר תורה. אבל כאן יש פרשת פרה, צריכים להביא ספר תורה ולקרוא. הם לא ידעו, לא היה להם, ואז לא קראו פרשת פרה. כל סיבה שלא תהיה טעו, לא ידעו שיש דבר כזה, יחזרו בשבת הבאה בעזרת השם, לקרוא פרשת פרה. דיינו יוציאו כמה ספרי תורה? יוציאו שלושה ספרי תורה. לא צריך להוציא ארבעה ספרי תורה. יוציאו רק שלושה, אין דבר כזה להוציא יותר משלושה ספרי תורה. יוציאו שלושה ספרי תורה, ואז כשקוראים פרשת, אנחנו קוראים בפרשת כתיסא, אחרי זה, בשבוע אחרי זה, אז נכון שזה לא דבר נכון לקרוא פרשת כתיסא על העגל, אבל אם רוצים שיקראו או, יגללו את הספר תורה, אפילו שעושים את זה, בין זה לזה, מתי שקוראים את הספר תורה הזה, בינתיים מישהו יגלול את הספר תורה שקוראים אחר כך פרשת ראש חודש וכן פרשת החודש, אז באותו זמן יגללו את הספר תורה שקראו אותו ספר תורה הראשון, עד פרשת פרה, פרשת חוקת, ואז יקראו גם כן את כל פרשת, פרשת פרה, בלי ברכה, כיוון שזה היה יום בשבת שלא שייכת, לכן בשעה שהוא קורא אחד יעלה, ואז לפני שהוא מברך ברכה האחרונה, יקרא בפרשה השנייה גם כן בספר תורה, נכון שלא קוראים שתי אדם אחד, לא קורא בשתי פרשת בשתי ספר תורה, אבל מכמה שקראנו בספר תורה הזה וחוזרים עוד פעם קוראים בספר תורה הזה, אין בזה כל כך פגמו של ראשון. ולכן אפשר לקרוא ולחזור ולקרוא עוד פעם פרשת פרה אחרי הגלילה, ולצאת דרך חובה לאלה שלא שומעים קראת פרשת פרה. יש קושה יותר חזקה, אם נאמר שכל הטעם שקוראים פרשת פרה זה משום חטא העגל, אז למה תקנו רבותינו לקרוא פרשת פרה? היינו יכולים להמתין עוד שבוע, וכבר מגיעים לפרשת כי תישא, ושם כתוב על העגל,
וכבר אנחנו קוראים את זה. נגיד, תכוונו לצאת ידי חובה מצוות עשה דאורייתא, לזכור פרשת העגל, ואז שאתה קורא את זה, תזכור את זה. שנה מעוברת, אז תראה, בסדר, גם זה. זה כמעט, זה דומה, זה, אז תקרא פרשה לפני, זה גם פרשה, גם אתה שהפרשה, בשנה מעוברת, גם כן, זה כמעט באותו זמן. כן, אבל בדרך כלל, או שהיו מתקנים, שבשעה שאתה קורא את הפרשה הזו, תכוון לשם זה. למה אתה צריך דרשות וכדומה? אבל האמת היא שסיבה אחרת יש בזה. למה קוראים פרשת פרה? בני שהוא תארתן של ישראל. מה פה שתארתן של ישראל? יש שומרים שזה היה להזכיר לעם ישראל. אנחנו יודעים שיש מצוות עשה דאורייתא להקריב קורבן פסח. וזה כתוב עליו, איש אשר לא טהור, אשר הוא טהור. בדרך לא היה. וחדל לעשות את הפסח ונחרט מעמיו. שום, אין לנו הרבה מצוות עשה שחייבים אליהם קראת. חוץ ממילה שאדם לא מעל את עצמו, וחוץ מפרה אדומה עם אדם לא עשה קורבן פסח. שני אלה שזה מצוות עשה דאורייתא שחייבים אליהם קראת. שאר המצוות רק לא תעשה שקראת. אדם אוכל חלב וכדומה חייב קראת. אבל אדם לא מעל, אדם לא עשה מצוות עשה, אדם לא נענש על עשה. אבל שתי המצוות האלה אפילו בשבע אל תעשה, אדם נענש. כגון, אדם שיכל להקריב קורבן פסח שהיה בירושלים ולא היה בדרך רחוקה, והוא היה טהור, והוא רק בתוך רשעות, הוא אומר, לא רוצה להקריב קורבן פסח, והאיש אשר הוא, לא, הוא טהור, הוא בדרך לא היה, וחדל לעשות הפסח, נחרטה הנפש עם מעמי עדיינו, שהאדם הזה חייב עליו קראת. אז לכן צריך שהאדם יכין את עצמו, שהוא לא יבוא למצב שלא אוכל להקריב קורבן פסח. שהיה בית המקדש קיים, היו מכריזים לקרוא פרשת פרה, כדי שידעו האנשים, שזה עכשיו אנחנו צריכים להיטהר. איך היא להיטהר? אדם שטמא, צריך להיות לו, הוא לא יכול פתאום עכשיו להיות טהור. צריך קודם להישאר שבעה ימים, ואחרי זה לעזות עליו מאפר פרה, וסליחה, אחרי שמזים עליו מאפר פרה, צריך לשבת שלישי ושבעים מזים עליו, וביום השביעי יטעה. אז קודם צריך להיות לו שבעה כדי שיבוא לידי טהרה, ואחר כך שכה יכולה להקים קורבן פסח. לכן אנחנו תמיד בפני פסח קוראים פרשת פרה כדי שטהרתם של ישראל, כשנשים יתחילו להטהר את עצמם ולהתכונן לקראת קורבן פסח. תגיד, אבל היום בימינו אין קורבן פסח. למה אין קורבן פסח? בעיני בית המקדש, איפה אתה כבר בטוח? אתה כבר מחקת את המצוות עשה דאורייתא, היא בעיני בית המקדש במהרה בימינו, ברגע אחד, ואז נקריב קורבן פסח. כמו אומרת, לפעמים פסח בא בתומה מתי שכל עם ישראל טמאים. זה יכול להיות, רק מתי שאולי לא היה דבר כזה שכל עם ישראל יהיו טמאים. רובם של עם ישראל יהיו טמאים, קשה לקבל את זה. אבל היום בימינו, הנה, אם המשך צדקנו יבוא, ביום י' ג' או י' ב' בניסן, ויבנה בית המקדש. אז מה נעשה? לא נקריב קורבן פסח? נקריב קורבן פסח, תגיד, כולם טמאים מתים. במועדו אפילו בטמאים מתים, אפילו בשבת, במועדו אפילו טמאים. מתי שרוב עם ישראל טמאים, מקריבים קורבן פסח גם בטומאה. לכן נקריב את קורבן פסח. אבל להתכונן לכך, שאדם יוכל להכין את עצמו לקראת קורבן פסח. לכן קוראים פרשת פרה אדומה, לקרוא את זה כדי שתבוא פרה, גם תכפר חטא העגל, וגם שיהיה לנו אפשרות להיטהר על ידי פרה אדומה. מרן החידה כותב, שברור בעיניי, שרבנו הארי הגיע לכל ההשגות שהוא הסגיע, ודאי שיזו עליו מאפר פרה. לא יכול להיות שאדם הגיע להשגות כאלה גבוהות, בלי שיהיה טהור מטומאת מת. אומר, אדם טמא טומאת מת, הוא לא יכול להשיג השגות כאלה גבוהות. אומר, ברור לי שאליהו נביא איזה על רבנו הארי, איזה עליו אפר פרה, ולכן הגיע למדרגות כאלה גבוהות. תראו לכם איזה הערצה ואיזה חשבון עושה מרן החידה. אם הוא יודע, אם הוא אומר את הדברים האלה, מסתמה זה נכון. אבל למי אליהו נביא בא לעזות מאיפה פרה? מאיפה הזה? מאיפה? למרות שתוספות מביאים מסכת חגיגה, שאפילו בזמן האמוראים, היה להם איפה פרה. לכן אומרת הגמרא שם, חברים מתעדכן בגליל. חברים, דהיינו אנשים ששומרים על טהרה וכדומה, היו מתארים את עצמם מאפר פרה בגליל. שם היה נמצא להם אדם, עדיין אפר פרה. לא צריך הרבה מאפר פרה. אפר פרה, מספיק שיהיה לך גרגיר אחד של אפר פרה,
אתה יכול לשים שם בריכה שלמה של מים, לתאר את הכל, וכל זה נקרא אפר פרה אדומה. גרגיר אחד של פרה אדומה, גרגיר של אפר פרה אדומה, שים אותו במים, שם אותו על המים, כל המים האלה טהורים כדי לעזות לטמאי מתים. לא צריך להביא פרה שלמה להכניס בתוך זה. ולכן לפעמים, מזמן משה רבנו עד סוף בית שני, 9 פרות נשרפו. בבית ראשון, כמעט כלום. אולי 2 פרות נשרפו. ובבית שני, רבו הרוצחים וכדומה, ורבו טמאי מתים, לכן 7 פרות נשרפו. שבוא משיח צדקנו יהיה פרה עשירית, ואז זה הפרה שעבור אליהו הנביא ולמשיח צדקנו ותארו את כל עם ישראל. זה יש מציאות כזו. אז לא יהיה תאומה בעולם. למה לא יהיה תאומה בעולם? אבל יהיה תאומה בעולם מן הארץ. מי? למי? מה אתה חושב, שלא יהיה מתים? אחד ייקח סכין ויהרוג את השני, אז ימשיך לחיות? מה זה אבל תאומה מן הארץ? מה זה יהיה תאומה? תאומה לא תהיה, אבל יתר. הכוונה היא כך. יש תאומה באופן כללי. אבל יש תמימת, לא יכול להיות שלמה, התורה ימחקו, מתרייג בצוות הלכות? לא יהיה דין תאומה וטהרה? יחידי נטמא, בסדר. תרצת את הקושה שהקשית. צריך גם פרה אדומה. טוב. איך, מה, אם אדם הלך והלך למלחמה ונהרג וכדומה, לא יהיה תמת, יתחיה את המתים? זה לא, ואם אדם עשה איזה עבירה חמורה, לא יהיה, לא ימות. יש הלכות אחרות. כל השאלות האלה, שנראה אותן, נבין אותן. יש לנו הרבה קושות אנחנו. איך יהיה, מה יהיה, איפה יהיה, בוא משיח, איך יבוא, מי הוא יהיה, איך, מה, מו. כל השאלות האלה, שאלות דברים בטלים. כשנבוא, תראה את הדברים האלה כל כך ברורים, כל כך גלויים, כל כך פשוטים, עד שכל הקושות שיש לך, וכל התירוצים, וכל ההשערות, בטלו מן העולם. אחרי לא צריך לשאול שאלות כאלה. אין שאלות כאלה. נחזור לענייננו מה שהתחלתי בו. למרות שיש חולקים, וסוברים שפרשת פרה אדומה, ולכן יש הרבה מזלזלים. מרן, הגאון אמר שלא צריך לקרוא פרשת פרה, וזה אומר שלא צריך. אבל אנחנו הספרדים כבר נורות מרן. אתה לא יכול לזלזל בזה, להגיד, הגאון המבין אמר שאין פרה אדומה, אין פרשת פרה אדומה, ולא דאורייתא, וזה כרגיל. נכון, הרבה אומרים את זה. אבל אנחנו, יש לך 1,000 פוסקים, ויש לך את מרן, אנחנו פוסקים כמרן בכל התורה כולה, עד כדי כך שיש שום אפילו לגבי ברכה אפשר לפרח בשעה שחולקים על מרן. אז כל שכן כאן, שיש מקשים קושות, אבל דברי מרן נאמנים עלינו. לכן אחרי שמרן כותב, אי אפשר לכתוב את זה, טעות, צופה, תגיד דברים לא נכונים. ממרן לא יוצא תקלה. ולכן גם הוא כתב בסימן קמ"ו, וגם כאן בסימן תרפ"ה, מרן כותב שפרשת פרה אדומה היא דאורייתא, כך אנחנו נעשה, וכך בעזרת השם נתאר. למרות שפרה אדומה היה צריך להיות אחרי פרשת החודש, עם כל זה, מכיוון שטהרתן של ישראל, אנחנו מקדימים קודם פרשת פרה אדומה, בשבת הבאה, לא זו, שתבוא אחרי זה, נקרא פרשת חודש, זה גם ראש חודש, יש גם 3 ספרי תורה, וזו השנה המיוחדת הזו שיש לנו הכל 3, 3, 3. סליחה, לא ראש חודש? סליחה, נכון. נכון. זה רק היה שבוע שעבר, מה שהיה בשבועיים. היה לנו פרשת שקלים, זה היה 3 פרשיות, אבל זה השנה המיוחדת שיש לנו קצת כל ההלכות במקום אחד. הקדוש ברוך הוא יזכנו בעזרת השם, יקיים בנו וזרקתי עליכם מים טהורים, תארתם מכל תומותיכם, מגולכם, אתאר אתכם, נזכה כולנו לגאולה שלמה, לגאולת עם ישראל במהרה בימינו, אמן ואמן. חנניה בן הקשיא אומר, צא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך חרבה עליהם תורה מצוות שנאמר.